לבחור באמת של אלוהים. אתם מסתכלים על איך שבני האדם מתנהגים אחד כלפי השני, ועל איך שהעולם מתנהל, ומה אתם רואים? כאב, סבל, עצב, רעב, עוני, חוסר וכו'. לא לוקח כל כך הרבה זמן לעלות על זה. עכשיו, מה עלינו לעשות בשביל שאנחנו נפסיק לחוות את המציאות שלנו בצורה הכל כך מיותרת והלא מועילה הזאת, שאגב שום דבר מכך אינו רצונו של אלוהים בעבורנו? אבל מה עושים? אני אגיד לכם מה עושים נשמות יקרות, זה מאוד פשוט. בוחרים לקחת על עצמנו את האמת של אלוהים ולחיות אותה בכנות ובענווה. אבל איפה האמת הזאת נמצאת? זה גם מאוד פשוט. האמת של אלוהים כתובה בספר התורה, אשר ניתן לנו ממנו, המורכב משתי בריתות, הברית הישנה, אשר הינו התנ"ך, והברית החדשה, ככתוב על ידי הנביא ירמיהו. הנה ימים באים, נאום אדוני, וקראתי את בית ישראל ואת בית יהודה ברית חדשה, לא כברית אשר קראתי את אבותם ביום החזיקי בידם להוציאם מארץ מצרים, אשר המה הפרו את בריתי, ואנוכי בעלתי בם, נאום אדוני. כי זאת הברית אשר אקרות את בית ישראל אחרי הימים ההם, נאום אדוני. נתתי את תורתי בקרבם, ועל ליבם אכתבנה, והייתי להם לאלוהים, והמה יהיו לי לעם. פרק למד א', פסוקים 31-34. הברית החדשה אשר מדברת על בנו של אלוהים, אשר נשלח בעבורנו בשביל לכפר על חטאינו, אשר הינם תוצר של חוסר המודעות שלנו כלפי האמת של אלוהים, שאגב, המון מהתנ"ך עצמו מדבר על ישוע המשיח, בין אם זה בתהילים או בכתבי הנביאים. ובשביל לקבל את האמת של אלוהים אל תוך ליבנו, עלינו לפתוח את ליבנו עבורו בענווה, אך לצערי מה שרבים עושים, הם סוגרים ומקשים את ליבם בגאווה, כי הם חושבים שהם לא צריכים את אלוהים, או שהם יודעים יותר טוב. אז בואו ניישר את ההדורים ונאמר זאת פעם אחת ולתמיד. הם לא. אף אחד לא יודע יותר טוב מאלוהים. כולנו צריכים את אלוהים, ואין לנו מושג אפילו עד כמה. וכן, גם אלה שאומרים שהם לא מאמינים בו, כי הסיבה היחידה שהם קמו היום בבוקר, זה שהם נושמים ובכלל קיימים, זה בגלל חסד ואהבת אלוהים, לא בגלל עצמם. ככתוב, אנחנו אוהבים מפני שהוא אהב אותנו תחילה. א' יוחנן פרק ד' פסוק 19. ואולם אלוהים מגלה את אהבתו אלינו בכך שהמשיח הקריב את חייו עבורנו, כאשר עוד היינו אנשים חוטאים, וכעת, לאחר שכבר הוצדקנו בדמו, בוודאי ובוודאי שנושע על ידיו מן הזעם. רומים פרק ה' פסוקים 8 ו-9. ועוד משהו חשוב מאוד שעליי לציין, כאשר אני מדבר על התורה. אני לא מתכוון בכלל למבנה חסר מודעות שבני האדם יצרו, אשר הם קוראים לו דת. אני לא אדם דתי, ואני לא מדבר על דת, ואלוהים הוא לא דת, או דתי, או קשור באיזושהי צורה למבנה חסר המודעות הזה שבני האדם יצרו, הנקרא דת. עכשיו, בשיא הכנות אני אומר לכם, אני מכיר ומודע יותר מדי לחוסר המודעות האנושית. לא שאני גאה בכך, אבל זה מגיע עם התפקיד. עכשיו, בגלל שרבים מהקבוצה אשר קוראים לעצמם יהודים, הינם נולדים ומושפעים מאותו זרם שנקרא יהדות רבנית אורתודוקסית, אז הם חיים על פי מה שרבנים אומרים להם, וכל מיני הלכות שהם המציאו, מה שאומר שהם לא חיים על פי האמת של אלוהים, אלא על פי החוקים של בני אדם. ואותם רבנים ומנהיגי דת למיניהם, גם אם הם יודעים לגבי הברית החדשה, הם מתכחשים אליה, ולא מספרים או מדברים עליה עם אף אחד, בשביל שהשליטה והכוח יישארו בידיים שלהם. מה שמראה שמהאמת של אלוהים לא אכפת להם כלל, אלא רק מהטקסים והמסורת שהם פיתחו והמציאו לעצמם. ככתוב על ידי הנביא ישעיהו, העם הזה קרוב אליי בפיו ומכבד אותי בשפתיו, אך ליבו רחוק ממני. פרק כ"ט פסוק 13. וזה כל כך מצער, כי כמו שרבים מאיתנו רואים, מה שמעניין המון מבני האדם אלא הינם תשוקות הבשר ותענוגות רגעיים, אפילו אם זה אומר לעבור על דבר אלוהים. ורבים הולכים כעיוורים באפלה, מחפשים את הדרך אל האור, אל האמת של אלוהים. והאמת של אלוהים נמצאת רק בישוע המשיח, אשר עליו נכתבה כל הברית החדשה. ורק הוא הדרך, האמת והחיים. כי רק דרכו האמת מתגלה לנו, האמת אשר מראה לנו את הדרך אל חיים נצחיים עם אלוהים. ככתוב, אמר להם ישוע, רק עוד מעט קט האור בקרבכם. היו מתהלכים בעוד האור מאיר לכם.
פן יסיגכם החושך. המתהלך בחושך אינו יודע לאן הוא הולך. בעוד האור נשאר עמכם, האמינו באור, למען תהיו לבני האור. הבשורה על פי יוחנן, פרק י"ב, פסוקים 35-36. נשמות יקרות, תקראו ותחקרו את הברית החדשה, אשר אלוהים באהבתו וחסדו נתן לנו, בשביל שנהיה מודעים לאמת שלו, ובשביל שנוכל להיות איתו לנצח. אל תיתנו לחוסר המודעות של העולם בו אנחנו נמצאים להשתלט עליכם, כי הוא יפגע, יהרוס ויגרום לכם להרבה כאב וסבל מיותרים, וזה לא רצונו של אלוהים שנסבול, אלא שנהיה באחדות, באהבה ובאמונה בו וכלפי בנו אשר הוא שלח בעבורנו, שהוא אדוננו, מושיענו, משיחנו ואלוהינו, אשר הינו ישוע המשיח. וכמו שישוע אמר לנקדימון בלילה שהם נפגשו, אמן אמן אני אומר לך, אם לא ייוולד אדם מלמעלה, לא יוכל לראות את מלכות האלוהים. מה שזה אומר שעלינו להיוולד מחדש אל תוך האמת של אלוהים מתוך אמונה בישוע המשיח, וכך תהיה לנו גישה למלכות האלוהים. נשמות יקרות, אני מתפלל ומקווה שההודעה הזאת תגרום לכם לחשוב ולבחור לחיות את האמת של אלוהים, כי באמת אין דבר מדהים יותר, מועיל יותר ומודע יותר מלעשות כך. וכמו שישוע אמר, אם תעמדו בדבריי, תלמידיי אתם באמת, ותדעו את האמת, והאמת תשחרר אתכם. יוחנן פרק ח' פסוקים 31-32. אני מברך את כל מי ששומע את ההודעה הזאת, ואת כל מי שישמע את ההודעה הזאת, שהוא, היא, יבואו לאלוהים באמת ובתמים, ויבחרו באמת שלו, בשמו הגדול והקדוש של ישוע המשיח. אמן ואמן.